הרי ארבעה מחוסרי כפרה, זב, זבה, יולדת ומצורע. האם דינו כמו טומאת זב, מי שמחוסר כיפורים? אז הגמרא אומרת, זה מחלוקת תנאים. מה כתוב? דתניא, שרפה, אונן ומחוסר כיפורים. אם שרף את פרה אדומה, אונן, אחד משבעה קרובים שהוא חייב לשבת שבעה, ולפני הקבורה הוא נקרא אונן, או מחוסר כיפורים, אומר התנא קמא קשיירו. יוסף הבבלי אומר, אונן קשיירו, מחוסר כיפורים פסולו. אונן כשר, או מחוסר כיפורים פסול. לאט לאט, תן לי גמור, תן לי רק, אני עוד לא למדתי שורה בגמרא, אני מסביר, תראה. מי לב בהקה מפלגי, מר סבר מחוסר כיפורים דזב, כזב דמי, ולכן פול שריפה ספור אדומו, ודאי מן התוירו, ומר סובר לב כזב דמי. אומר רשי, שרפה אונן, רשי, בפרה אדומה קאה, כשירו, תנאי שאונן ומחוסר כיפורים, כשר לשרוף את הפרה. אומר רשי, למה? דקודש בדק הביתי, ואין אונן בית בבך, ומחוסר כיפורים אסור בה. לא אונן, לא מחוסר כיפורים, לא אסורים בה. דלא יקסיבי הנח קרויה, אלא בקודש מזבח. כי הפסוקים, קרויה, קרויה. רק סבלנות. דלא יקסיבי הנח קרויה, אלא בקודש מזבח. ופרה איננה קודש מזבח, אלא קודש בדק הבית. לכן לומד התנא קמא הראשון, שזה גם אונן וגם מחוסר כיפורים כשר לשרוף את הפרה. זה שיטת רשי. בא תוספות פה על המקום, סורפו אוינן ומחוסר כיפורים כשירו, פירש הקונטרס דפורו קודש בדק הבייסי. של תוספות וקוש דמיקרול מקום איד בכל פסולים שבקורבון, כגון יותחד בשיטה, כגון שורפו שלו היא לשמו. אם אחד שורף את הפרה שלו לשמה, כמו שיש חיטה שלו לשמו, שורפו שלו היא לשמו. דאמר בהקוי מצרה בהגמרה במנחות דף חוף זין, שם כתוב ושבע הזעות שבפרה שהסען שלו לשמה פסולות. אם יש מזים, איפר פורו, אם הוא העיזה שלא היא לשמו, פוסול. ונפקלון בספרי, מאיפה לומדים את זה? משום דחטוס קרי רחמונו. ושם אני זוכר, יש לי פה מנוחס, אני יכול לראות בפנים, יש שם שיטה מקובצת במנוחס חוב זין שאומר, אז מה יש שחטוס קרי רחמונו? אז הוא מוסיף, וחטוס ששוחטו שלא היא לשמו, פסולו. זה אותו דבר כמו שחיטה. הנה, באויס י"ז, חטוסי וחטוס ששינו שלא היא לשמו פסולו. שיתם קובצס אויס י"ז במנוחס דף חוב זין. זה האויס י"ז. אז מה כתוב פה? שתוספות שואל על רשי, אז מה יש עם זה קודש בדק הבית? אבל רואים שיש כל הפסולים. שרפה שלא לשמה, היזה את האפר שלה שלא לשמה, שוחטו שלא היא לשמו, וכו' לכל הדברים האלה. פסולים, כי חטוס קרי רחמונה, אז מה פתאום פה? שרפה אונן, המחוז הכיפורים, בדק הבית, מה זה מעניין אותי? אומר תוספות, ומאי תמנה מאמרין לפרקם הדחולין, דה טרייפוס פויסל בו, פרה אדומה שהיא טרייפו, גם פסולה, גמרה בחולין י' א', למה? כי חטוס קרי רחמונה, אז זה טרייף, אז זה פוסול. ונראה, אומר תוספות, למה באמת עם כל זה, שכל הפסולים האלה יש, למה אונן ומחוסר כיפורים ששרף פורה אדומו כושר למאן דאמר הראשון?
היינו טעם האחה משום דטבול יום כושר בפור, כידוע הגמרא בריש יומה, שעשו נגד הצדויקים, אז אמרו שטבול יום, מה זה טבול יום? טבול יום זה אחד שטבל כבר במקווה, אבל חסר לו ערב שמש, הוא צריך לחכות עד ערב שמש, אז לפני ערב שמש הוא כשר בפור, כהן. ואתה אויננו מחוסר כיפורים בקל וחומר מטבול יום, שעושו בנגיע סטרומו, טבול יום פוסל תרומה, ופוסל תרומה, אם כל זה בפורו הוא כשר, עונן שמותר בתרומה, זה גמרא ביבמות דף עין עמוד ב', הגמרא אומרת, זרות אסרתי לך ולא ענינות, גמרא ביבמות עין עמוד ב', מוטו בפורו, אז לכן זה המקור, זה תוספות. אז יש לנו פה, תוספות אומר סיבה אחרת, אז מה, יש לנו פה מחלוקת רש"י ותוספות, בזבחים י"ז עמוד ב', מה הסיבה של תנא קמא שלומד שאונן או מחוסר כיפורים כושר בשריפה ספורו? רש"י אומר, זה קודשי בדק הבייס, והפסוקים שפוסלים נאמרו רק בקודשי מזבח, וזה לא קודשי מזבח, זה קודשי בדק הבייס. ותוספות אומר, אז מה יש? אבל רואים ששאר פסולים פוסלים. שרפה שלא נשמע, היזה שלא נשמע, טרייפה פסולה, הכל מצעת חטוס קרי רחמונה. אז גם עונן, אומר תוספות, לא, יש קל וחומר. זה מה. ליישב את דעת רש"י רצוני. מה למד רש"י? תוספות הרי שואלים קושייה גדולה, רואים שכל יהיו פסולים. יש גמרא ביומה. בדף מם בייס וואי וואי כן עמוד בייס מם בייס עמוד בייס כתוב בפסוק בפרשת השבוע ונתתם אוי סו אל אלו זור הכהן כתוב בפרשת דורשת הגמרא אותה לאלעזר רק הפרה הראשונה תיתן לאלעזר שהוא היה סגן ולא לדוי רויס לאלו זור אז אי כדאמרי לא לאלו זור, אז למי כן? אי כדאמרי לדוי רויס בכהן גודוי צריכים כהן גודל. פעם בהיסטוריה היה אלוזור, סגן היה מספיק, אבל לדוירס צריכים כהן גודל, והיא כדאמרי לדוירס בכהן הדיוט. אומרת הגמרא, בישלמה למאן דאמר לדוירס בכהן הדיוט שפיר. למה? אומר רש"י, למה שפיר? אומר רש"י, בישלמה למאן דאמר לדוירס בכהן הדיוט שפיר, אומר רש"י, דכיוון דלוי כובע לקרוא בהדיה סגן, אוי כהן גודל, כל כהנים כשרים בו. כיוון שהפסוק לא קבע שצריך להיות סגן כהונה גדולה או כהן גודל, אז כל הכהנים כשרים. אלא למאן דאמר לדוירס בכהן גודל, מנולה, מאיפה לוקחים שלדוירס צריכים כהן גודל? אומרת רק גומר חוקו, חוקו מיום הכיפורים. כמו ביום כיפר צריכים עבודות רק בכהן גודל, ושם כתוב חוק, ובפורה, לא אין לו זור, כהן גודל. לא, אבל כתוב, איפה כתוב? בתורה. על מה אני מדבר? אותה לאלעזר ולא לדורות לאלעזר, זה הגמרא דורשת. אני מדבר על דורות. תשמע, למה מיד לקשות קושיות? לשמוע! עוד פעם, אותה לאלעזר ולא לדורות לאלעזר. זה הדרש, על זה יש שתי שיטות בגמרא. אז מה לדורות? לא לאלעזר. אז למי? לכהן גדול. שיטה שנייה, לא למי? לכהן אדיוט. שואלת הגמרא, בשלומה למאן דאמר כהן אדיוט, מובן. למה? אומר רש"י, כי לא כתוב סגן ולא כתוב כהן גדול, אז כל הכהנים כשרים.
אלא למאן דאמר, שאומר לדורות, לדורות, לא זאתי מה שכתוב בתורה, לדורות. זה בכהן גדול? מאיפה? לומדים חוקה חוקה ביום הכיפורים. מה לא מובן עד מה שאמרתי עד הרגע? מובן, רק לשמע אותי, זה הכל. עוד לא התחלתי. מה משמע מהגמרא? שבגלל שכתוב אותה, אז יש לי דרש אותה לאלעזר, ולתתם אותה לאלעזר, ולא לדורות לאלעזר. אבל אם לא היה כתוב אותה, אז מה הייתי אומר? הייתי אומר שפרה אדומה נעשית בסגן. אם לא היה כתוב המילה אותה, כל הדרש זה לא מילה אלוזור. ונסעתם אוי סולה אלוזור. אז דורשת הגמרא, אותה פרה, שהיה הפרה הראשונה במדבר, רק פעם אחת. אבל אם לא היה כתוב, אם היה כתוב, נסעתם לאלוזור. אז מה הייתי אומר? שתמיד לאלוזור, תמיד לסגן. שואל החזון איש, סגן? מה זה סגן כהונה גדולה? זה דין של שררה, זה דין של כבוד. ברמב"ם כתוב, בלכות כלי המקדש, פרק ד', כלי המקדוש, לאט, רק תשמעו, ואז תבינו. אתם תמיד שואלים רוצים לשאול. רמב״ם פרק ד' הלכה ט"ז בכלי המקדש, וממנים כהן אחר יהיה לכהן גדול כמו המשנה למלך, אומר הרמב״ם. אומר החזון איש, מה רואים פה? זה דין של שררה, משנה למלך, סגן. זה לא דין באבוידו בכלל, זה דין של שררה, של כבוד. משנה למלך, אומר רמב״ם, והוא הנקרא סגן, והוא הנקרא ממונה, ויהיה עומד לימין כהן גדול תמיד, וזה כבוד הוא לו, כבוד הוא לו. וכל הכהנים מתחת יד הסגן. אז אומר החזון איש, הנה החזון איש. חזון איש נמצא במסכת ספורו, סימן ח' סעיף קטן ה', אני קורא, חזון איש, יומו מבייס עמוד בייס, אוי סולה אלוזור וכו', משמע אומר חזון איש, דאי לא אותה, אם לא היה כתוב המילה אותה, הווה אמינא לדורות בסגן, כל המיעוט, אותה לאלוזור ולא לדוירוס, ועל זה יש שתי נפקי מינס, בגמרא, אי כדי אמרי, האם כהן גודל או כהן עדת, ומאיפה? מיום קיפר. שואל החזון איש, אם לא היה כתוב אותה, היה כתוב, נסעתם לאלוזור, אז הייתי אומר תמיד באלוזור. שואל החזון איש, ולכאורה, סגן כהן הדיוט הוא. הסגן, אין לו דין שכהן גודל, כמו כהן הדיוט. לכל דובור, שאומר צורך חינוך, כדי אומר יומי י' בייס עמוד א', הגמרא אומרת ביומה, כדי לעשות אותו כהן גודל, במה מסחנך, הוא צריך להתחנך. כל מה שלא יתחנך באבוידו, או באבנת הגמרא דנה שם, עם אבנתו של כהן גדול, זה לא כמו אבנת של כהן אדיוט, זה שתי שיטות בגמרא, אז לפעמים מתחנן, או אבוידו של מכן חוסר וכו', אבל צריך חינוך, בלי חינוך זה לא עובד, אז יש לו דין של כהן אדיוט. הוא משמש בדלת בגודים, סגן אין לו חד בגדים, זה דלת בגודים. וכל תורת כהן אדיוט עליו, ואינו אלא מזומן להיות כהן גדול, אם יסכימו עליו בשעת חינוך. אם יחליטו, אז הוא יהיה. ויכול המלך ואחיו הכהנים למנות אחר, אם רוצים. ואיך ייתכן לקבוע הלכה בסגן? זה מה שהחזון שואל. הגמרא אומרת שכל הלימוד הוא ככתוב אותה, אבל אם לא היה כתוב אותה, הייתי אומר בסגן, סגן, מה נוגע סגן לאבוידו? סגן זה כובד, זה שררה, זה עבודה. על זה, ידמה, בוא זה בסגן, מה זה? מה זה נוגע כהן משיח מלחמה? מה, אתה יכול ליצור דברים חדשים? תביא מקור למה שאתם מדברים, יכול להיות. אם לא היה אויסו. טוב. אז מה אם לא היה אויסו? אם לא היה אויסו, לא היה דרש בגמרא. אלא היית שומע תמיד לאלוזור. שואל החזון איש, למה? כי הוא סגן, מה זה סגן? זה אפס, זה קובויד. זה מה שואל החזון איש, תתחילו להבין. אומר החזון איש,
ועל כוח צורך לא ימר, כיוון דכבר נתמנה בפה, ואינו חוסר אל החינוך, הוא נתמנה בפה להיות סגן. מה חסר לו? רק חינוך. מקרה מינוי שאפשר שתיקבע ההלכה שיהיה עבוד הספורו דווקא בוי, ועל נוזר ממזי. אני אגיד לכם מה שחזוני שובר, אני אסביר בסוף מה שאני רוצה לומר, רק רגע, אני אסביר מה שחזוני שומר, ותשמעו את השיעור, ובסוף דבריי, יכול להיות שדבריי אולי אפשר להכניס אותם בדברי החזוניש. חזוניש זה צריך ללמוד כמו רישה, זה לא פשוט חזוניש, כל מילה. הוא מדבר בקיצור, מה הוא אומר? הוא אומר, היות וכבר היה מינוי בפה עליו, על אלוזור, ואין, אני לא מדברים שכתוב, אם זה הכל אם... כן, זה הכל אם לא כתוב אויסו. מדברים הכל אם לא היה כתוב אויסו. מה חסר? רק חינוך. אז זה נקרא מינוי שאפשר שתיקבע ההלכה שיהיה עבודת הפרה דווקא בו. למה? למה? מה יש? טוב, זה אומר חזוני. בסדר. מה הוא אומר? אני אמר, יותר מזה אינני יכול להסביר. איזה מינוי הוא אומר? מינוי של סגן! זה אתה אומר! חזוני חולק עליך! מה הוא הבין בקושייה? מה הוא הבין בטרור? מה זה מה הוא הבין? הוא שאל מה זה סגן? זה סרורו. אז הוא אומר, מה חסר? רק חינוך. נשגפר לך. אז אם לא היה כתוב אויסו, היית אומר, המינוי הזה פועל שתמיד, כי מה חסר? רק חינוך. אז מה יש? אז יתחנך בזה. אז זה, אבל מה פשט? למה? הוא לא מסביר למה. אז לכן, חכה, שמע אותי, ואז נדון. הקושיה, לכאורה, יותר חזקה מהתירוץ. אבל זה מה שכתוב. יותר מזה אני לא יכול לומר. כשהגמרא אומרת פה ביומה על כהן גודל מנולי, הסברה שלדורות בכהן גודל, איקד אמרה, נכון? יש איקד אמרה גמרא שלדוירוס בכהן גודל, מנולי, חוקו חוקו. מה משמע בגמרא, מה התירוץ הזה? שכל הגזר השווה של חוקי חוקי אני צריך לכהן גודל, אבל לכהן הדיית לא צריך גזר השווה. רש"י מסביר למה כהן הדיית, רש"י אומר בלושן, כיוון דלא יקווה, עוד פעם, רש"י, כיוון דלא יקובו ליקרו בהדיה, סגן, אוי כהן גודל, כל כהנים כשרים, כן? שואל השגס אריה בספר שלו גבורת ארי על יומה. אני קורא, גמר חוקה חוקה מיום הכיפורים. אומר הגבורת ארי, משמע דלמן דאומר לדוירויס בכהן הדיית, מי שאומר שאיקד אמרה לדוירויס, אוי סוללוזו ולא לדוירויס, לדוירויס בכהן הדיית, לא יגמרין גזר השובו דחוקה חוקה. לא צריך את הגזר, כמו שרשי אמר. שואל השגס אריה, וקושלי בעד אתנן ריש פרק ד' דפורו, יש משנה במסכת פרה, פרק ד' משנה א', דפרה ושלוי בכהן גודל פסולו. תנקרא אומר, אם לא עשה את הפרה, סורף, שחית, הכל, כהן גודל פסולו. רב יהודה מכשיר, ובמחוסר בגודים פסולים, אם לא היו ביג דקונה, פסול. ובביג דלובון הויסון נאסס, בביג דלובון זה פשוט ארבעה בגדים. משמע דהה אתיה ככולה אלמה, דבביגדי לבן היו נאסים, מדלא פליג עלי רב יהודה, אלא סתם הקטן אליי. מה שכתוב במשנה, רב יהודה מכשיר, הוא מכשיר שלא צריך כהן גודל, גם כהן הדיית. אבל זה שצריך ביג דלובון, רב יהודה לא חולק. אז כולה אלמה לומדים, בין אם כהן גודל עשה את זה, בין אם כהן הדיית עושה את זה, צריכים ארבע בגודים. שומעים? והרי היא נאסס בביג דה לובון. מאיפה יודעים את זה? זה ספרי זוטה, הוא לא מזכיר את זה, הוא אומר גמרין אלי, הוא אומר לא, אבל זה ספרי זוטה בהתחלת הפרשה פרחוקס. חוקו חוקו מיום הכיפורים, כדאמריני בספרי והביאו המפרשים. זה בעצם ספרי זוטה. יש על במדבר ספר זוטה, שם כתוב שביג דה לובון עומדים גם ביום כיפר, שפרה נעשית בארבע בגודים ולא בשמוינו אפילו, וככה פוסק הרמב״ם בפרק א', הלוך הוא י' ד' מחוספור האדום, יותר נראה אותו בפנים. עכשיו תשמעו את הקושיה של השגס הרי, והשתה לרב יהודה
שאומר שמה? שלא יהיה בכהן גודל כשירו, מספיק גם כהן הדיית. ממה נפשך? אי לא יגומר חוקה חוקה מימה כיפורים בגדלובון מנהלי. אם הוא לא לומד את הגזרה שווה, אז מאיפה הוא יודע שצריכים בגדלובון? המקור זה יום כיפר. ואי גומר, אם הוא כן לומד שצריכים בגדלובון מיום הכיפורים, איז ניגמור מיני לכהן גודל כמו ביום הכיפורים. דה קיימלון דה גזר שווה למחצו. הבנתם? השקסר אומר ככה, אני לא מבין את הגמרא ביומה. הגמרא ביומה אומרת, שמה שלדוירויס כהן הדיית, ושיטה אחת, כהן גודל. מאיפה יודע? חוקה חוקו. משמע שזה כהן הדיות, לא צריך חוקה חוקו. השאלה שגסר, הוא כן צריך חוקה חוקו, כי הוא צריך את זה בשביל בגדלובון. כי מאיפה הוא יודע שזה ארבע בגודים, אפילו בכהן גודל. אז אם הוא כבר לומד, אז אין גזר שווה למחצה, אז מה פתאום אתה חולק שצריך מספיק כהן הדיות? תהיה חוקה חוקו, מיום כיפה שגם כהן גודל. הבנתם? זה שואל השגסר. אז השגסר עונה, ושמה יש לו אמר, דסבירה לרב יהודה, דאין זה סברה להחמיר בפרה דדורות מפרת שעה, דזו סגי בסגן ולדורות באי כהן גודל. להגיד חומרה, כמו שאומרים, יציב בארו ומשמי שמיו, זה כאילו הפוך. הפרה הראשונה היה מספיק סגן, ולדויר עשרים להחמיר דווקא כהן גודל, זה רב יהודה לא סובר. דווקא דמי גריאוסי דידי משל דוירויס, מה פתאום היא יותר גרועה משל דורות שהיא מספיק סגן, שהיא מספיק לאלוזו ולא צריכים כהן גודל, אבל זה אפשר, זה כן יכול להיות, זה בשל שו החמיר הכוסו מבשל דוירויס, שיהיה חומרה, שהפרה הראשונה צריכה דווקא סגן, ופרות אחרות מספיק כהן הדיית, זה כן מספיק. וכזה מצינו בכל מקום, משום אחי לא ימצי למילב גזר שו וזו, אלא לעד בגדלו ולא יסנאסס, אבל לא בכהן גודל. יכול להיות, לכן רבי יהודה, זה לא נקרא, כאילו, אין גזרה שווה למחצו, אין גזירו שובו למחצו, אומר השגסר, זה לא נקרא למחצו, כי אי אפשר ללמוד את הדבר השני שצריך דווקא כהן גודל, כי מה פתאום להחמיר שהפרה הראשונה באלוזור ודויר יותר חמור. הפוך, אפשר לומר שהפרה הראשונה אלוזור ושאר דורות מספיק כהן הדיית, אבל להחמיר שדווקא כהן גודל, לכן הוא לא לומד את זה. אז כל מה שהוא לומד הגזר שוב זה חוקי חוקי על בגדלובון. ככה אומר השגסר. כן. אז טוב, זה מתרץ של שגסריה, ואנחנו נטפל בקושייה שלו. בהמשך הגמרא ביומה, באותו נושא, יש גמרא במ"ג עמוד א', שם כתוב, נו, וחיבס בגודו והכהן, הכהן בכיהונוי, ותומה הכהן עד הערב, כהן בכיהונוי, לדוירויס. אומר רש"י פשט בגמרא הזאת, וחיבס בגודוב הכהן, היקרא קרו יסיירו, הפסוק הזה מיותר. למה? דלוי הווה למכתוב אלו וחיבס בגודוב וגוימר, ואנה ידנה דאה דאיירה בי כהה. היה מספיק אם היה כתוב וחיבס גודו. מי? הכהן שדיברנו עליו, נסעתם איזו לא אלוזו. אלא למסמך כהן הבגודוב כלוימר שבביגדה כהונה נאסס ולא בביגדה חול. כל מה שכתוב פה וחיבס הכהן, הכהן בכהונוי. מה פשוט הכהן בכהונוי? שהוא צריך ביגדה כהונה. אומרת מה, הניחה למען דומר לדוירויס בכהן הדיית. אמרנו גמרא קודמת, שצריך לדורות כהן הדיות. שפיר. אלא למען דומר לדוירויס בכהן גודל, צריכים כהן גודל? לדוירויס, הזהשתו כהן גודל באינו בכיהונו מבואי, אז צריכים את הכיהונו, זה מיותר, אז צריך כהן גודל, אז אתה תגיד לי שצריך בגדי כהונו? צריך כהן גודל, לא מספיק כהן הדיית, אז אתה תגיד לי על בגדי כהונה? אומר מה, אין מילתא דעתיה בקל וחומר, טורח וקוסם לקרוא. האמת שיש לי קל וחומר, שמה, ומדוך אם צריך כהן גודל ולא מספיק כהן הדיית, אז ודאי שצריך בגדי כהונה, אבל תורך וכוסף לא קורא, יש לי כזה דין ידוע מפורסם.
בא פה הגבור השרי על הגברה הזאת ואומר, ושואל גם פה קושיה, תשמעו, וזה לא נמצא במקום, זה נמצא בגבור השרי במילואים, בסוף, על הדף הזה, ממגימל, במילואים. הוא אומר, אין, מילטה דעת בקל וחוי מרטורה וקוסם לקרוא, קושלי. הבספרי נראה לי הדה בביג דלוב ונאסס כדתנן בפרק דלת דפורו מגזרשו ודחוק החוקו מיום הכיפורים כדי פירשנו לאין. כמו ששן השרי אמר, מאיפה יודעים שצריכים ביג דלובון? זה ספרי זוטה, חוק החוק מיום כיפר. והג זרשו וכולי על מעית לי, אפילו למען דומר לדוירס בכהן עדיית, זה אמרנו, אפילו רב יהודה שלומד שלדוירס בכהן עדיית, כל אחד לומד את הגזרשו הזאת שצריכים ארבע בגודים. דעים לי כן מנהלן דנאסס ביג דלובון. איך הוא שעשו כהן גודל ואין צורכס בגודים של זור. זה כהן גודל, זה אפילו למען דומר לדוירס בכהן הדיית, לאו מילטה, לאו לממר זה כהן גודל פוסו לעבוד הספורו. תלייסו, הרי הוא אומר ככה, זה שאומר שלדוירס בכהן הדיית, רבו ישראל, אתם ערים, זה שאומר שלדוירס בכהן הדיית, וכי רק בכהן הדיית? גם בכהן הדיית, הוא לא מפריך שכהן גודל לא טוב, גם כהן הדיית. אבל אם כהן גודל עושה, גם הוא עושה בארבע בגודים. אי כתוב בכהונוי, וכהן גודל בכהונה צריך חס בגודים, אבל פה יש חוקו חוקו מיום הכיפורים, גזר השובו. אז בן כהן, וזה נפסק גם ברמב״ם תכף. עכשיו תראו, דלייסו, דה כל זין פרות שנעשו את כהן גודל נעשו כדי דם פרגים דפורר ומי אסון, וכל המנויים שהם קוראנים גדולים היו אלה לדוירס אף בכהן הדיית, כאומר, וכל שכם בכהן גודל, דה דיף תפי. ואשת מנהלה איכו דה עשוי כהן גודל אין צורך חס בגודים, ובדלת בגדל אובר סגילי. מאיפה אני לוקח שאם כהן גודל עושה את זה מספיק, ארבע בגודים ולא ישמונה, דהי מהכהן בכהונוי, אם נגיד מהכהן בכהונוי, אז ההפך, אין בכהונו של כהן גודל, אלא אם כן לא מושחס בגודים זוהב שלוי, כדור הפרקם הדסבוכם דף יסחד, בני אהרון הכהן בכהונוי, כהן גודל שלא משביק דכהן הדיית, ועובד עבדוס ופסולו, יש גמרא בסבוכם יתחס, אתם שומעים? יש גמרא בסבוכים יתחס, כהן גדול שעבד עם ארבע בגדים, אבל אותו פסולה. אז מה זה בכיהונו אצלו? חס בגודים. אז מאיפה אני לוקח שגם כהן גודל רק בארבע בגודים? אלא על כוחוך, מהגזר השובד, חוקי חוקי, נראה לי. אם כן, אז מאיפה לוקחים? יש גזר השובד מיום כיפר. חוקו חוקו. חוקו נמר בפורו, חוקו נמר ביום כיפר. מה יום כיפר? ארבע בגודים, ושם זה כהן גודל. מה פתאום? גזר השובו. אז לומדים חוקה חוקה, ועושים. אין עוד עומדן גזר השובו מעצמנו, כי בגלל רבלוי. אז מה הוא שואל? אם כן, כיוון דקולי על מעית להי גזר השובו, לדלת בגדלובון, לקלמי מרקוי בכיהונוי בין לשו בין לדוירוז. והלוי מצינו בשום מוקוים שיהיה אומר הגמורו, מילטה דעתיה בגזר השובו, תורך וקוסם לקרוא. דביש למור קל וחוי מרוד עומדן מעצמו, איקי למימר הכי, מה שאין גזר השובד, אין עוד עומדן מעצמו, למה לי הוכי? שמעתם? מה הוא שואל? הרי מאיפה אתה לוקח שצריכים ארבע בגודים? הכל מחוק גזר השובו. מה היה הקושייה של הגמרא? הקושייה של הגמרא הייתה, מה צריך ויסוס כהונוי? הכהן, זה קרוי סיירו, רשי אמר. רשי אמר שהכהן זה קרוי סיירו. למה זה כתוב? אז אם זה כהן הדיית, בסדר. אם זה כהן גודל, צריך כהן גודל? אז אומרים, לא, צריכים כהון, הכהן צריך בגודים. נו, אם צריך כהן גודל, ודאי צריך בגודים. מה השאלה? אז מה הגמרא תרצה? מילסה דעתה בקל וחוימר, תורך וקוסם לקרוא. יש פסוק, אבל בקל וחוימר. אבל על גזר השובה לא מוצאים כזה מאמר. מילסה דעתה בגזר השובה, אין מאמר בשס, תורך וקוסם לקרוא. רק על קל וחוימר. ומה הסברה? כי קל וחוימר דן עודו מעצמוי, אז צריכים פסוק כדי לחזק את העצמוי. גזר השובה זה רק אם כן קיבלו מרבוי, אז לא צריכים פסוק. זה כאין שתוספות אומרים בשבועס, דף חוב בייס עמוד בייס, שהגמרא אומרת הרבה פעמים אי בייסי מקרו ואי בייסי מוסבורי, שואלים תוספות ופעם הגמרא אומרת סבורו הוא קרו לא מולי, בתרץ תוספות בשבועות חב בית עמוד בית, שאיף שהסברה היא חלשה, אז אומרים אי בייסי מקרו, אי בייסי מסבורו, לחזק את הסבורו. איפה שהסברה היא חזקה, כמו אומרת סבורו, קרו למה לי? אז בגדול שבל, לא צריך את זה קרו, אז לא מתאים. אני ציינתי לפה דרך אגב, לפני שאני ממשיך את הקושייה שלו, ציינתי עין רן בנדורים, סתם זה כדאי לדעת, בדף ג' עמוד א', שכתב גם גבי גזר השובו, והוכיח זו איז מגמורו בפרק איזו נשך בו במציא סמך א',
ורב קיבי עגר בגין השס, בבוב המציא, סמך א', רב קיבי עגר, מי שרוצה לראות, בבוב המציא, לא בנדורים, בדף סמך א', מציין את הרן בנדורים דף ג', שהגמרא אומרת שם, גזר שו וקרו, יש כזה לשון בגמרא, אומר רב קיבי, תאם ברן. מה כתוב ברן? שגם בגזר שו ואומרים את המאמר הזה, מילת דעת בגזר שו, תורח וקוס על הקרו, חכה רגע. ציין עליו, כן, וישם מצוין בהגוי של בסל רנשבורג בנדור עם דף ג' לעיין בחוק נוסון שנמצא בסייף הסקנים שהחופץ חיים הוציא על קודשים, יש הרי בירקס הזבח, בסייף הסקנים שהחופץ חיים הוציא לאור על קודשים על זבוחים, אז להסתכל בחוק נוסון זבוחים נונזיין עמוד א' על רשי, ושם כוסף דלוי מוצא דין כזה, מאמר בגמרא, אין דבר כזה, הרן אומר את זה מעצמו, אבל אין בגמרא דבר כזה. שהגמרא תגיד, מילסה דעתה בגזר שווה תורח. לכן השגסרה שכותב פה, ולא ימצינו בשום מוקוים שיהיה אומר בגמורו, מילסה דעתה בגזר שווה תורח, וכל סב לא קרוא. אז פה שצריכים את הגזר שווה שחוק לחוק, צריכים להגיע אחרת, אני לא יודע. אז שוב קשה לי קושיה, מה צריכים את הכהן, זה מיותר. כשהגמרא דנה מצד קל וחומר, זה בסדר, אבל אני צריך להגיע לגזר שווה, זה שואל השגסרה פה. כל פנים, הדיון הזה מופיע בקיבי עגר, בנשס ובחוק נוסן, בזבוכם נונזיים, שאין בגמרא דבר כזה. יש רן בנדורים שאומר כזה לשון. אז גם זה נשאר לנו בינתיים פה על הגמרא ביומה. יש גמרא שלישית ביומה, במם בייס עמוד א', שם כתוב, דאומה רב זיירו, הבח מתקן דאומה רב. מם בייס עמוד א', דאומה רב זיירו, ושם כתוב אומה רב, הבח מתקן, שחיטה ספורו בזר, פסולו. שמעתם? אנחנו הבאנו משנה מקודם בן פורו, מחלוקת רבי ידעים צריכים כהן גודל או כהן אדיית. מה אם זר שוחט פורו אדומה? אז רב אומר פסולה. ואומה רב עלו, למאיפה אני לוקח את זה? אלו זור וחוקו שנינו בו. שואלת המראה, אז מה יש עם אלוזור וחוקו? ורעב, מה ישנה פורו, דכתיב אלוזור וחוקו, פרו של כהן גודל ביום הכיפורים. נמי כתיב אהרוין וחוקו. ואם עשה את זה כהן עדת, זה גם קשר. אם שחט את הפר שלו. מכתחיל את זה, לשחיתה גם שרו בזר. אבל לא צריכים פה כהן גודל? תראה את הגמרא, שחית אליו אבוידוי. לכן מספיק בפרו גם כן זר. שואלת גמרא, יוכי פורו נמי, אז גם פורו שיועיל שחיתה בזר, למה פסול? אומרת גמרא, שאני פורו דקות שבדקה בייסי. נו, אז מה? אז אומר רשי, אומר רשי פה, שחית אליו אבוידוי, שאני פורו דקות שבייס, כלומר, אין בקדוש המזבח, אלא קדוש הסדומים, אין קדוש הגוף, רק קדוש הסדומים, באלמו, שהרי שחיתו בהר המשחו, מחוץ לביס המקדוש, תדייקו את הלושן רשי, אני אעשה מהרש הזה סלט, דהרי שחיתו בהר המשחו, רשי מעריך בזה מה, כל אחד יודע, זה גמרות מפורשות בשס כמה פעמים, קודש בדק הבית, קודם למדנו, גמרה בחולי שטריף ופוסל, מצד שני חטוס קרי רחמונה, על מה זה נבדק פה, איך זה מתחלק, מתי חטוס קרי רחמונה ומתי זה בדק הבית, אבל רש"י אומר, מה זה נקרא בית הגמרא? שהרשחיתו בהר המשחו, אי לכך אין צד עבודות נחלקות בה, וכל העבודות שוות בה. מה רש"י רוצה להגיד? בדיוק הפוך. אתה יודע למה זר פסול בפור האדומה? למה זר פסול בפרעה? הרשחית אליו אבוידו? כי אם אתה דן מצד אבוידס המזבח, אתה צודק, אז אתה מחלק בין שחיתה לשאר אבוידס. שחיתה כשאין לו בזר, והוילוכו, קבולו, וזריקה, צריך כהן. אבל אם שחיתה, אם השחיתה שלה זה לאו מזבח, זה בדק הבייס, עושים את זה בכלל מחוץ לביס המקדוש, בהר המשחו, בהר המשחו עושים אותה, אז אין חילוק בעבודות, צריך כהן, הזר פסול. אז אדרבה, זה שזה בדק הבייס, זה מחמיר עליה, שזר פסול. שואלת הגמרא, ולאו כל דקן הוא? מה זה? כל שכן. ומה הדוח? קודש מזבח. שחיתו כשרו בזהר, אז קודש בדק הבאי שחיתי יהיה פסול. אמרת סברה מה שהרע שמר שעבודות לא חלוקות, אבל זה כל שכן לכאורה. ואת אומרת, כן, אומר רב שישו ברי דרבידי, מדדה ואמרו אס נגויים, כמו במרות נגעים, ורוע כהן, דלאו אבוידוי, ובוי כהונה. אמרו אס נגויים זה לא אבוידו, וצריכים כהונה.
בא הגבור השרי פה על המקום ושואל, אני קורא אותו, זה הגבור השרי השלישי, אוי נירה נפקמינה בין פורו לפרו. יש נפקמינה בין פורו אדום, אומר הגבור השרי, לפרו של אהרון כהן גודל. תלמאן דומר שחיטה ספורו בזר פסולו. זה שסובר ששחיטה בזר פסולה. הגמרא אמרה למה? כי כתוב אלוזו וכתוב חוקו. שאלה הגמרא גם שם כתוב, הגמרא תרצה שחיטה לבבוידו. שאלה הגמרא מה עם פורו? זה בדק הבייס. הסבירה שהיא ועבודות לא חלוקות. אומר הגבור השרי, שמעו טוב, למאן דאמר שחיטה ספורו בזר פסולו, דמי לשר אבוידויס דצריכו בגדי כהונו, צריך בגדי כהונו, וריחוץ ידיים ורוגליים בכיור, ושר דבורים ככל אבוידויס. זה בפרה. אבל בשחיטה ספרו, למאן דאמר פסולו בזר, זה שלומד בפרו, שגם שם צריך דווקא כהן. יש מאן דאמר. אוקיי? יש מאן דאמר שגמרא אומרת שגם זר כשר, בפרו של כהן גודל. אבל יש מאן דאמר שלא, צריך כהן. אז זה לא אותו סיבה, הוא אומר, פסולו, לאו משום דבויה כהונו, אלא משום דבויה ביילים דווקא. ואם כן, אינו צורך בגדי כהונה ושאר דבורים שפויסל ומייחל עבוד, דה, לאו משום דאבוידו יעתין אלא לא, אלא משום דבויה ביילים דווקא, משום אחי אין שחיטוס אלא בכהן גודל דווקא. וכמו שכוספתי שם ולקמון, מכל מקום לאו אבוידו, הילכך אין פסולי אבוידו פויסלים בו. ולמי דפירשנו, עד כאומר רב פורו פסולו, ושמואל כאומר פורו פסולו, לאף אחד או מחתו מחתינו. מה אומר הגבור השרי פה? אומר חידוש נפלא. למנדה אומר שפרה אדומה בזר פסולה, ולמנדה אמר שאומר שפרו של כהן גדול גם פסול בזר. זה לא אותו דין. זה לא אותו דין. שניהם פסול, אבל זה לא אותו דין. בפורו זה פסול, בגלל שלא עושים חילוק בעבודת, כמו שרשי אומר, כי זה קודש בדק הבייס. זה עושים את זה בהר המשחו, זה לא נגיע, זה לא נגיע למזבח. אז שם יהיה צריכים בגדי כהונו, צריכים בגדי כהונו. והאמת שזה תשע שונים על המקום. שחיטה ספורו בזר פסולו, אני קורא תשע שונים ביומי מבייס עמוד א', נראה דבוי נמי בגדי כהונו כשר אבוידויס. ולמאן דמכשיר שחיטה ספורו בזר, לא יתיק שמדתנן במסכת ספורו שוחטו שלא יהיה בכהן גודל פסולה ורבי דמכשיר. הוא אומר, יש מאן דאמר שאומר ששחיטה ספורו בזר כשרו. יש משנה בפורו נגד, למדנו מקודם. תנא קמא אומר צריך כהן גודל, שלא יהיה בכהן גודל פסולו, ורבי דמכשיר בכהן הדיד. אבל בזר אף אחד לא מכשיר, אז זה נגד המשנה. הוא אומר, לא יתיק שלה מהמשנו. רבי דמכשיר, משמד אפילו מן דמכשיר, לא ימכשיר אלא בכהן הדיית, דמצינו למימר דרבי דמכשיר אפילו בזר דלאו אבוידוי. מחדש את הסיישונים פה, שלשיטת רבי יהודה, שכשרו בכהן הדיית, גם זר יהיה כתוב. ולא צריכים בגדי כהונה אפילו, גם זר, זר אין לו בגדי כהונה. בקיצור, אבל למאן דאמר שזר פסול, לא צריכים בגדי כהונה. אומר הגבור השרי, מה הפשט? אז הוא אומר מעצמו, אבל זה כתוב תשע שונים. פלא שהוא לא מציין, אין תשע שונים. פה על המקום, על המקום. הוא אומר את זה פה בגמרא בדף מבייס. אז תגיד, וכן כוסבו תשע שונים. הוא לא כותב את זה, אבל לא משנה. זה כתוב, רק הוא מסביר שמה שבפוי של כהן גודל זר פסול, זה בגלל שלא זה אבוידו, בגלל שצריכים ביילים, והביילים של הקורבון של יום כיפר זה כהן גודל. זה לא מצד אבוידו. לכן לא צריכים בגדי כהונה, זר פסול, אבל לא מצד שצריכים אבוידו, כי השחית עליו אבוידו. ביילים צריך, ובפורו לא. אז אני שואל, נגיד גם בפורו ככה. הרי הגמרא אומרת, שואלת עליו, זה לאו קל וחוימר? הגמרא אמרה, ולאו קל וחוימר הוא? ומה הדרו בקודש מזבח שחית עליו אבוידו בבדק הבית? מה תרצה הגמרא? מי דדעה ואמרוס נגויים. אז מרוס נגויים זה גם דין שזה לא אבוידו, זה נשקע אבוידו, הגמרא אומרת, מרו נגוי עם דלאו אבוידו ביני כהונה. אז גם בפורו תגיד, יש דין חדש. אתה שגסרי אומר שמאן דאמר שאומר, שמע טוב. אתה שגסרי, מה קראתי עכשיו פה על המקום? מה הוא אומר? שמה שצריך כהן גודל וזר פסול, כי זה דין אבוידו, וצריך בגדי כהונה, וזה כתוב בתשע שונים גם. מה שבפורו זה מצד דין ביילים.
לכן לא צריכים בגדי כהונה, וזר לא טוב כי צריכים ביילים, והביילים של יום כיפר זה כהן גדול. יש גם ריטווה כזה שאומר שאפילו תומית של שחר, שזה לא יום כיפר, הרי כל בוקר יקריבו תומית של שחר, אבל ביום כיפר, שזה תומית של יום כיפר, זה ביידיש נשמע טוב, זה יום כיפר דיגי תומית, צריכים גם כהן גדול לתומית. גם לתומית צריכים את הכהן גדול, כי כל עבודות היום נעשית אצל הביילים, אבל לא מצד דין אבוידו, כך אומר הריטווה ביומה, חופטס. אז עכשיו אומר, אבל היא שואל, הרי גם בפורס זה כדין מיוחד, זה לא דין אבוידו. מה אתה אומר? אז מאיפה לקחו, אני שואל, תוספות שצריכים ביג דה כהונה? תוספות אומרים תמיד כהונה, גם הוא לומד פה שצריך ביג דה כהונה, וכל פסולי כהונה פוסלים בזה. מאיפה הם לוקחים את זה? הרי זה דין של מרוס נגורם, הגמרא אומרת בסוף. מרוס נגורם זה לא אבוידה. אז זה כמו שפה דין ביילים, אז פה זה דין מרוס נגורם, זה פסנה הדין, פרשה חדשה של ביג. אבל מאיפה לוקחים שצריך ביג דה כהונה דווקא? הבנתם מה שאני שואל? אני אומר שרסרי פה ואני שואל שאלה עליו. עד עכשיו הבאנו שתי קושיות של שגסרי. פה זה שגסרי דיגבות, ואני שואל, מאיפה לוקח גם התזה שוני וגם השגסרי, צריכים בגדיקונה? הרי מה הוא חילק? שפה זה דין ביילי, ופה זה דין אבוידו. מה פתאום? הגמרא אומרת, זה כמו מרוס נגורם. מרוס נגורם זה לב אבוידו, צריכים כהונה. אז מצד מרוס נגורם יש דין ש... אז מה כתוב פה? בוא שתי דו, בקיצור. אז אמרתי ככה, רבו יסי. נראה לעני הזדהיתי. מה הזכרנו עד עכשיו? קושיה של החזון איש, זוכרים? בפורו, שהוא אומר סגן, סגן זה סרורה, מה פתאום? ושלושה גבור עשרי, שלושה גבור עשרי, אחד במילואים ואחד במ"ג, אחד במ"ב. שצריכים את החוקו חוקו גם לבגודים, אז תלמד גם לכהן גדול, זה הקושיה שלו שם. והקושיה השנייה, ופה מה שהוא אומר, והקושיה הקודמת אמרנו, שהוא שאל, מי תדעת בקד וחומר? זה הרי בגזירו שובה, צריכים את החוקו חוקו. בגזירו שובה, שוב פעם קשה, כי הוא נלמה, מה? הרי זה... אז הדברנו שיש רן, בנדורים וכו' וכו'. שמעו רבו ישראל. ואני הזדהיתי, בבית המקדש עבדו כהנים. זה קלר, זה רפושו, נכון? יש כהנים, יש לוויים. אפשר לומר, ומה שאני אומר, עכשיו הולך להגיד, נראה לי שזה אפשר להכניס בתשע שונים, ביומה למטס עמוד בייס. אבל מקודם אני אגיד, וכן אני אקרא את זה בפנים, שזה, אני הזדהיתי כתוב בתשע שונים ביומה למטס. מה אני אומר? יש שתי דינים מה שכהן עובד בבית המקדש. יש דין של עבודת הקורבן, קורבן זקוק לכהן. אתה רוצה לעשות קורבנות? צריך כהנים. ויש דין לא מצד הקורבן, לא עבודת הקורבן, זה מצד האויבד. מי נותר לו לעבוד בבית המקדש? כהן, כהנים עבודוסום ולווים בדוכונו, כמו שכתוב, כהנים עבודוסום, זה מצד האויבד. מה אני רוצה לומר בזה? אני רוצה להגיד לכם דוגמה למשל. יש רש"י בסוטה י"ד עמוד ב', בסוטה י"ד עמוד ב', שרש"י אומר, שדם נפסל בפסול יויצה מיד אחרי השחיטה. שמעו טוב, שחיטה לב אבוידה. כי רגיל היה הסברה לומר שדם נפסל ביויצה אחרי הקבולה. מקבולה ואילך מצווה כהונה. הרי שחיטה לב אבוידה, שחיטה כושר בזהב. יש רש"י בסויטה שדם נפסל. יש לא רק רש"י בסויטה י"ד, יש גמרא מפורשת בזבוכים דף חופי עמוד בייס, הנה, יש זבוכים לפניי, סויטה לא הזמנתי, יש גמרא בזבוכים, חופי עמוד בייס, שמעו גמרא. אני מדבר על פסול יויצה, מה אתה, תשמע מה אני מדבר מקודם. חובוב עמוד בייס, רגע, חופי עמוד בייס, רק שנייה, כן, רבמי אומר רב לוזור, היא בפנים, אם הבהמה נמצאת בתוך העזרה, ורגליהו בחוץ, הרגליים של הבהמה נמצאים בחוץ לעזורו, חתך, עשה חתך ברגל, שזה לא מום, ואחר כך שוחט קשירו, שחט מקודם את הבהמה, היא בפנים, ואחר כך חתך פסולו, אומר רש"י, היא בפנים,
חתך רגליה ואחר כך שחט כשירה. למה? שלא ניתרב דם פסול יויצה, דם פסול יויצה, עם דם שבמזרק שנתקבל בו הדם. ולכם פוריך השב יבלמום, אז אם אתה תראה שזה מום אויבר, זה לא בלמום. אבל כל פנים, מה כתוב פה? למה לכאורה זה כושר? כי לא יתערב אדם פסול יויצה עם אדם, כי הוא מקודם חתך, אז אדם הזה יצא, כן? ואחר כך שחט. אם היה שוחט קודם, ואחרי זה חותך, אז יש דם שיוצא החוצה, כי רגלה בחוץ, ואז אומר רשי, תשמעו, שחט ואחר כך חתך פסולו, אומר רשי, למה? שמשנשחטו נפסל דם הרגליים ביועצה, וכל דמי בהמה יונקים זה מזה, ועלה ויצא דרך בית השחיטה, ונתערב בדם המזרק ופסלו. בנתם, הדם של הרגליים זה בחוץ, וזה יוצא בחוץ, ונכנס למזרק, כי כל דמי הבהמה מורבבים, אז יש פסול יועצה, אז זה גמרא מפורשת. אז יש רשי בסויטה, יוד דלד עמוד בייס, ויש גמרא מפורשת בזבוכים, ויש גם רשי בזבוכים, עכשיו אני נזכר, בדף יוד גימל עמוד בייס, סויטו יוד דלד עמוד בייס, זבוכים יוד גימל עמוד בייס, דיבור המסחיל אלו, תשמעו, קוימץ לכלי לקאצ'וי, בתויכו גדמרין אל אל, שלא היא בכלי שורת פסולו, ואמרין אין תמה מסרס סויטו, פרק שני מדידה ואדם, אבל גם דקדיש תסקין בצובור בהימו, הסכין של השחיטה, י' ג' עמוד בייס ברשי למטה, הסכין של השחיטה מקדש את הדבר. עכשיו יש ריטבו רבו ישראל, יש ריטבו בחולין, אתם איתי או שאתם, אני רוצה לגמור, תשמעו טוב, אל תה, אחרת אני, יש ריטבו בחולין ג' עמוד א', שהריטבו אומר חידוש, שהגמרא שם דנה, שחט בסכין בקרומית של קונה, האם צריכים סכין כלי שורז, יש תוספותים בשס, זבוכים ממזיין, רשי בסויטה י' באמת, שסכין קטן צריך לדור, טייס בפסוכים שם אחבוב עמוד א', טייס בזבוכים ממזיין עמוד א', אין עוד תוספות, שלושה תוספותים בשס, שבאת? זבוכים ממזיין, פסוכים סמך רוב, וחולין דף גימל, ורשי בסוית י' ד' אין יותר מזה. מה כתוב שם? אם סכין כלי שורס כן או לא. בא ריטבו בחולין, אומר שיטה חדשה. יש ריטבו בחולין ג' עמוד ד', הנה הריטבו פה לפניי, כדי שלא תחשבו שאני מוכר לכם לוקשן. והרגישו בזה בתויסס, אבל המחובר יויסר. אומר הריטבו, מה שלי מסתבר יותר, דה סכין, דה מוקדושים, כלי שורס הוא, לקדש אדם קצת, קצת. ומי הוא לפי שאין שחיתו מהכבש ההקדש, שרק שבו בזורים, השחיתה לא צריכה כהן, גם בזרים ופסולים, אינה גומרת קדושת דם לגמרי עד קבלתו, עד קבלתו. אתם מקודם שואל אותי פיגול. ולפי שאין הסכין חשוב כלי שורס לפוסל ביועצה, ואפילו רבי מוידה שעושים אותו של עץ, בשומי חזה, ולאחי לא הקטע לי בשביל בלי שורס בצור, ולקח לו אומר אל המינה לשחיתו שיתונה בכלי ולא אומר כלי שורס, וזה מותה זפתה. מה כתוב בריטבו? הריטבו אומר ככה, תשמע, זה קדוש ולא קדוש. מה נפקי ביני? קדוש לא קדוש. מה זה? זה לא נפסול ביועצה. זה קדוש, אבל אין פסול יועצה אחרי השחיתה. גמרא מפורש בזבוכים לא ככה. רשי אומר, למה אם שחט אחרי חתך פסולו? בגלל שהדם מתערב, והדם של הרגליים! קושיה אדירה על הריטבו, גמרא מפורשת! מילא רשי בסויטו, אבל גמרא, מה הוא יעשה הריטבו עם הגמרא? זה שואל בתשובה זכר יצחוק, רבי צלב פונביצ'ר. רבי צלב פונביצ'ר, שקבעו בליבנה, בסימן ממזיין, תשובה זכר יצחוק, סימן ממזיין. תשמעו, על דעת הריטבו בריש חולין דף ג' שכוסף דקוידם קבולו לא נפסל אדם ביועצה, לפני קבולו אין פסול יועצה, רק אחרי השחיתה אין. והוא תימו מדברי הגמורה בזבוכים חובוב, דמפורש שם דגם קוידם קבולו נפסל אדם ביועצה. הנה, אז הוא אומר כך, הנה אנוכי לא ראיתי את דברי הריטבו בפנים, אפילו לא היה להם ריטבה. המוגנברום כתב את החידום שלו על הקיר,
ומזה התיקו בשולחן אור. אנחנו יש לנו סגר מה שאיזה לוקסוס אנחנו חיים היום. המוגן אברום כתב את החידושים על הקיר, ומהקיר התיקו את זה, והיום מדפיסים את זה באויז ואודור וכו' וכו'. אבל המוגן אברום כתב את זה על הקיר. והוא, רבי צלי פוניביצ'ר, אין לי ריטבו להסתכל, מישהו כותב לי את זה, אמנם אצלי מבואר, אני אבל מבין את הפשט, שדברי השעה שם תמוהים, דמה תועלת אם חתך בתחילה, דמכל מקום נבלה ונתערב בדם, מה יש אם חתך הזה כושר? הרי זה נבלה, אז זה יוצא ונכנס, אז אמר, וביארתי, דמין הדין היה שלא יפסול ביועצה כל זמן שלא נעשה את עבודה. האמת היא שפסול יועצה, אם לא היה עבודה, רק שחיתה, אמרת שפסול יועצה. ואין השחיתה אבוידו, מראה בזבוכים, כי אם כקידוש כלי, האם בסויתי י' ד', אמנם, מה דה מבואר שם, דה פירקסו ויוצס לחוץ, דה פסול אף קוידם קבולו, היינו דה שני דינים יש בפסול יויצה, רואה חוד משום בוסור בסוד את טרייפו, והשני משום בקוידש פנימו, זבוכים קוף א', ואני כתבתי בצד, פסוכים פי בייס, פסוכים פי בייס יותר מקור. ולזה נראה דמדי אלפיני מקרו דטרייפה הוא ככל דובור שהוא כבר לא ימחיצו, כמו די אלפיני מכאן לכל דובור אף לחולי גמורים, עין בחולי שמה חטא. תכף אסביר לכם, ובקוידש אלפיני רק למה שנעשה אבוידויס, כמו בדם, ונראה דה גם בבוסור יש שני הדינים. ולזה בפסוכים פי בייס למדו מכאן דקורבן שיוצו יסורף, ולא ימקרו דטרייפה, וכבר עומדו על זה בתש זבוכים פי בייס, כבלדיג, איזה גן הגוינים. ולפעמים שכוסבנו, נראה דזה לא יהווה פסולה בקוידש. דזה הווה רק איסו ככל איסורים, ולא יהיה ניסרוף, היה פסוח עם חוף דלן. ורק בשום פסול דדם שיש כבוסו שייך טרייפו. ולפי זה קוידם קבול לא שייך כמדין טרייפו. ונפקין לי לקידוש אחר, דכל שפסולה בקוידש, מקדש פסולה לגנר מזבוח עם צדיק זין. מה אומר הזכר יצור? אגיד לכם, הוא אומר, יש שתי פסולים ביועצה. אתם תכף תבינו מה אני רוצה בכלל. מה זה נוגע לענייננו? קודם כמו שכתוב פה. יש שני פסולים ביועצה. יש גמרא בפסוכים פי בייס. כל בקוידש פנימו דורש את הגמרא. לכן אם זה יצא, אז חסר בקוידש. זה פסול קוידש. יש גמרא בחולין סמכת עמוד ב' בוסור בסודת טרייפו לא תוכלו. רש"י בפסוכים בדף חוב בייס עמוד א' בסוגיה שחזקר בבואו מביא רש"י שם שעובר שנמצא בתוך האימא שלו, אם שוחטים את האימא ומצאו את העובר, העובר אפשר לאכול אותו בלי שחיטה, כל בא בהם מתוכנו. אבל אם העובר הוציא את יודוי לפני השחיטה של האימא, היד הזאת היא טרייף, כי זה יצא מחוץ למחיצה, כל שפסול, וזה מצד בוסו בסוד את טרייף לתוכנו. אז אומר זכר יצחוק, הגמרא דורשת פסול יויצה בבייס המקדוש גם מצד זה, מצד כל ב... בוסו בסוד את טרייפו לא תאכילו שיצא מחוץ למחיצו סוי. זה פסול יועצה, זה גם פסול מחיצה. הוא יצא מחוץ למחיצה, מחוץ לבית המקדוש. מה נפקא מינה? זה חולין דיגי פסול של טרייפה, וזה קודשין דיגי פסול. מה נפקא מינה אומר? אם זה ידבק בפסול אחר, הרי הגמרא אומרת בזבוכים שקודש פסול פוסל קודש אחר, רק אם זה פסול קודש. אבל אם זה פסול טרייפה, זה לא פוסל, כי זה רק זה פה פסול, זה לא פוסל את הקודש השני. זה הזכר יצחק, אז הוא אומר ככה, מה שהגמרא אומרת בזבוכים דף חובוב עמוד בייס, שיש פסול יויצה מיד אחרי השחיטה, זה הפסול תחולים דיג, הפסול בוסו בסודת טרייפה לא תוכלו, הפסול הזה קיים מיד אחרי השחיטה, אבל זה לא אבוידה. מה שהגמרא אומרת בפסוכים פי בייס, שיש פסול של בקוידש פנימו, זה רק אחרי קבולה. אז מה שהרית וטוען שאין פסול יויצה מיד אחרי השחיטה, ויש גמרא, הוא מתכוון הקוידש דיג הפסול. הקוד שתרפשו את זה לא שייך, הבנתם? דרך אגב, הוורט הזה כתוב בבריס קירוב גם כן. שני נביאים מסתם בסגנון, כדאי לראות, הבריס קירוב בפסול המוקדושים, תשמעו. הנה לכוי רוני רדען איך תרי קרוי שאין לי רשי אקרו דה פנימו, זה פסוכים בבייס, קודש פנימו, ואקרו דה בוסו בסו דה טרייפו, שני דינים נפרדים הם ביסודן ועיקרן. דעדין דה פנימו יסוידו מדיני הקורבונויס. והוא פסול יויצה האמור בכל מוקוין, דקודשים נפסלים ביויצה, וכל עצמוי ודינו של פסול זה הוא תוירת פסול קוידש, ככל הדבורים שקודשים נפסלים בהם, כמו לינו וטומו וכיויצה בזה. מה שאין כן אך דינו דבוסו בסוד את טרייפו, ביסוי דינו אינו דין של קודשים כלל, דהו נוהג גם בחולין, הוא בר שהוציא את יודו וחוזר, הוא בר שהוציא את ידו זה גם טרייף.
דנסר מאחקרו גוף ודבוסר בסוד הטרי, וכמבוא בחול עם דף סמכס. והוא זה עצמי הדין הנמר גבי בוסר קודשים, שיוצא חוץ למחיצוסוי, בשביל דנסר טרייפה. זה עוד פסול, שנעשה טרייפה, זה ממש עבור של זכר יצחוק. רק יש חילוק בין שניהם. אני אגיד לכם, יש קצת חילוק, שמו טוב. ואין לו עם ארדן באמת שני דינים נפרדים, ורק דנפקם אחד קרו. נגיד, לומדים אותו פסוק. לא. דהרי בחולין שם כבוי רב חיסדה, הוי ציעו בו רסיודו באזורו. הוציא היהודה, הוא בארץ אלו באזרה, מה הוא? מי גודה ומחיצו לגבי קודשים? הווה נמי לגבי היי, אוי דילמו לגבי דהי לב מחיצו הוא. הרי לעד ידי דין יויצא חוץ למחיצו של קודשים, ודין יויצא חוץ למחיצו של אובור, תרווי הוא חד המילטנינו ביסוד דינן. משומחיה וסול כדאטור, דה דין מחיצה של קודשים, תהנה לגבי אובור, דלו להבא בוסר מסרודה ויויסר, ויותר אחר כך בשחיטת האן. ככה היה מקום לומר. וכן הוא לעדי בתייסס מקס, דף יתחס, דן אכתרתי יוצאים חוץ למחיצוסום, דה אובור ודה קודשים חשיב ושם איכות, כמו נויסור של קודשים קודושים, ונויסור של קודשים קלים, דה ושם איכות של נויסור. והחינם משם יויצה חדו, רק דבי בכמה דרוכים. ומשום אחי לא יחושים לדבר, וזה לא שאני הרמב"ם פרק מכל מעשה קרבונס, בוסר קודשי קודש ויוצא חוץ למחוי זה מעזור, ובוסר קודשי קודש שיוצא חוץ לחומס ירושלים, נפסל ונאסר לאוילו, ואף פי שחוזר למקוי מוי, עושו לאוכלו, ואוכל ממנו כזייס לא יקה, שנאמר, ובוסר בסוד את טרייפו לא יזכינו, כיוון שיוצא בוסר קודשי קודש נעשה כטרייפו, כמו שביארנו בלחוז מחוי זה אסורס, הרי מפורש בדברי הרמב"ם, דאח דינו דיועץ חוץ למחיצו של קודשים, הוא זה עצמו הדין המבואר בהלכות מחולת הסורס גם בעבר היועצה. והנה כמו שכוספנו, דאין זה מדין פסול את קודש כלל, רק הוא דין בפני עצמו הנמר על יועצה חוץ למחיצה סחילוסוי, שנסר מנסה טרייפו, הן בחולין והן בקודשים. וכל זה לעניין הדין יועצה הנלמד מקרו דבוסר בסוד את טרייפו, אבל הדין היועצה הנלמד מקרו דפנימו, זה פסוח עם פבאיז, אוי בקרו דבקודש, כמבואר בתויס פסוח עם שם, כל עצמו מתואר את פסול הקודש, כמו לינו וטובו וכיועצה בזה. ואיסורו ככל פסול המוקדושים, דכל שבקודש פוסול הרי הוא בלא איש עשה לחילוסוי. עד פה, הבריס קירוב והזכר יצחוק אותו דבר. יש אבל קבץ' קטן שזה אחרת, שמו. הוא אומר, והנה נראה דאח דינא דבוסר בסוד את טרייפו, כיוון דהו דינא נאמר גם בחולין, כי גם בחולין יש טרייף, כמו שכתבנו, אם כן בעיקורו ויסוידו נמר רק על יועצה חוץ למחיצו של אכילו. טרייפו שייך על אכילו. כמו אובור שאויצי אסיודוי. דמחיצס אובור אימוי היא לעניין היתר אכילו. כי אם לא, אז הוא ניתר בשחיטת אמו. משום הדין דקול בבהם אותו חילו. והחינמי בקודשים כי היגבנה, נוהג החדינה בוסור קודשי קודושים שיוצא חוץ לחומס האזורי, או בוסור קודשים קלים שיוצא חוץ לחומס ירושלים כמבואר ברמב״ם, דהן הן מחיצותיהם לעניין אכילה. איפה מותר לאכול קודשי קודושים? בתוך האזורו. איפה מותר לאכול קודשים קלים? בכל ירושלים. אז אם אני אוציא את זה מחוץ לאזורי, או קודשים קלים מחוץ לירושלים, הוצאתי את זה מחוץ למקום של אכילתו. זאת רק תשמע עד הסוף, ובזה הוא דגמרינון, דקול שיוצא חוץ למחיצה סחילוס, אוי, נסר ונעשה טרייפו, אבל אוי שייך זוז לעניין דם ואימורים, ושאר בוסור הניקטור וכיועצה בוי, דאב גם נפסולים ביועצה, אבל כיוון על כל פנים דין טרס מחיצה סם, אינה תורת מחיצה של אכילו, דם לא אוכלים, זה לא אכילו, ממילא דינם שייכים גם לדין דבוסר בסוד את טרייפו, דו דין הנמר בעיקור על יועצה חוץ למחיצו של היתר אכילו, בדשובו בזה קודשים וכולים ויכלילו יחד בחד שמו, וזה שייך רק על חוץ למחיצו של אכילו, ולא שייך זאת במוקטורים שאין להם מחיצה של אכילו, ודין יועצה דידו הוא רק דין יועצה הנמר בקודש פנימו, דו דין מסוים. הבריס קירוב הוא גוואלדיג לכאורה, מה אומר הבריס קירוב? זו שפה שלא כתוב בזכר יצחוק, הוא אומר, יש שתי דינים ביועצה, טרייפו וקודש פנימו, אבל הדין של טרייפו זה דין באכילו, כמו בקודשים קלים שיצאו מחוץ לירושלים, כמו בקודשי קודשים שיצאו מחוץ לאזורו, שזה על אכילו סוי המחיצה, כמו ברובו, אבל דם שלא שר לאכילה, אין בו דין של בוסר בסד לטרייפו לא תאכילו, כי זה עניין אכילה, שם רק קודשים. אז זכר יצחוק אומר, גם בדם יש לה שני דינים, ולכן בזה הוא מיישב את הריטבו, הוא הבריס קירוב לא מזכיר את הריטבו. לא מתרץ את הריטבו. כי הריטבו דיבר על דם! הריטבו דיבר על דם, והדם הוא אמר שדם לא נפסל ביועצה, ויש גמרא מפורשת שנפסל דם ביועצה,
בא זה הריצר ואומר את שתי החילוקים, אבל הבריסק ירוב אותו וורד, אבל עם ההמשך שלו הריצר לא מתיישב. אני רק אומר את זה. עכשיו רבו יסיים, מה אני מתכוון לומר? מה רציתי בזה? אני אומר ככה, יש בבית המקדוש עבודה בבית המקדוש, מצד עבוד הסקורבון ומצד דין האויבד. עכשיו שמו את התשע שונים, ביומה. ביומה למתס. ביומה למתס, התשע שונים אומרים, אה, סיגוולדג, מי שרק אוכל איתי, אני עכשיו מרגיש את ה... למתס המודבי תשע שונים, הרערת. אותיות קטנות, ננסה לקרוא את זה. הנוכו אינו מהכבס. תוספות דנים פה, הגרולה שעושים על שתי הסעירים, יש מחלוקת אם זה מעכב או לא. והניח על ראש הסויר את הגוירו לעזוזב את הגויר. להניח, יש מראה, הנוכה אינו מעכבס. שואל תוסעות ישנים, ואם תאמר, להי ליש נקמה דלס לעליהו. דלס לעליהו. מעכב מטעמו דתנה ביקרו. כי כתוב, אולו אולו, כתוב בפסוק. אז זה שלא סובר את זה, אלא מטעמו דסובר לי כרב נחמיו, מנעלה דלוי מעכבו, מאיפה יודע שהנחה לא מעכבת? הלוי בהדיה כסיב ונוסן האורן על שתי הסעיר עם גוירולס, ולכמה נמי בשמייטין פשיטלון דצוריך הנוכה לכל הפחות למצווה, ולמה לא יתעכב? למה שלא יעכב? ויש לוי מרשמו טוב, הועיל והם כבר מבורורים, שניהם, הרי עשו הגרלה, אז יודעים מי הולך להשם ומי הולך לעזוזל, זה כבר מבורור. אין סבורו שתעכב הנוכו, תירוץ אחד. ממשיך את הלשוני ותאימה, איך היא חושב אחר גרולו, דבור עם הנאסים מבגדל לובון, מבחוץ, והבסויפו הציעו לו בפרק חמישי, חשיב חפינו של כתוירס, דבור עם הנאסים בביגדל לובון בפנים, הועיל וצורך פנימו, אז גם ההגרלה פה היא צורך פנים, כי צריכים לדעת מי הסוער להשם, אז זה צורך פנים. ותירץ הרב רבל חונון, זה מה שאני רוצה, ותירץ הרב רבל חונון, דשני הגרולו שהיא כמו היא כן צורך חוץ, לסוער המשתלח, תירוץ ראשון, בחפינו זה כולו צורך פנים, של כתוירס, אבל פה יש גם סעיר להזזל, אז יש גם עבוד הסחוץ, אז נשגפר לך. ועוד תירץ, זה מה שעיקר אני רוצה, ועוד תירץ, דטעמו דאגרולו לב עבודוי, מהנה לעניין זה הטעם דצוירך פנים כפנים דמי, ואפילו נחשוב שחיתו כצוירך פנים לרב יודו, כמו יחפינו בסוף פרק הוציאו לו, כדי פירש רשי על פלוקטו דרב יודו, ורב נחם מדלקמון, ואף על גב דשחיתה לב אבוידוי. הרי שחיתה לב אבוידוי, אז למה? אי שחיתה זה צורך פנים, זה כדי לעשות הוילוכה וזריקה וקבולה בפנים. אז למה זה לא יקרה צורך פנים? הוא אומר, השחיתה לב אבוידוי מכל מום שחיתה עדיפו. שחיתה יותר טוב מהגרולה. למה? דשייך בהו פיגול, שמו טוב, בשחיתה שייך פיגול, ומתי הזכרתם קודם? ושי חיוב עם הלאו בחוץ, שחות החוץ, אבל הגרולו אינו רק במוקו עם קריאו, במקום לקרוא, זה לעזור, זה יודע, אז כמה גרולה, אבל זה לא עניין של... מה כתוב בבת איזה שונים? היסוד הזה, יש עבודה בבית המקדוש מצד עבוד הסקורבון, ויש דין עבודה מצד האויבד. אני אומר ככה, בשחיתה, לב אבוידה, כתוב בגמרא מפורש, 20 פעם, לב אבוידה, זה מפורש, מה בעיר, וביומה, בסבוכים למד בייס, בברוכס, אלי הכהן, שמואל הנובי, שהוא אמר, מה אתם צריכים כהן, שחיתה לב אבוידה, ידוע, מפורסם, והקריבו בני אהרון, מקבולה ואילך בזכרונה, תוספות בסבוכים, דרך אגב, תוספות בסבוכים, י' עמוד בייס, דבמסחל הגוי, אומרים, למה שחיתה לב אבוידה עוד פעם, שכן נוהגס בחולין, הנה, הגו, שחיתה לב אבוידה, פירש בקונטרס, יש פה והרב, מי הוא יש לי אשב? והרב היאנקב מאורליאנש מפורש לב אבוידו לפי ששובו בחולין ובקודשים, כן לא אם איתם אבוידו ציבו עמוקו עם שחיתו. הרי גם בחולין שוחטים, אבל בשחיתים לא עושים לו הלוכו ולא קבולו ולא זריקה. אז לכן זה אבוידו וזה לב אבוידו. יש כמה טעמים, או בהקריבו או זה וכו'. עכשיו תשמעו.
שחיתה, לאו אבוידי, אני אומר. זה מצד האויבד. לא צריכים כהן, גם זר כושר בשחיתה. גם זר כושר בשחיתה. לאו אבוידי, מצד האויבד. מצד הקורבן זה אבוידו. זה הגמרא בזבוכים. אתה הזכרת את זה מקודם. גמרא בדף דלת. מה זביחו לשאר אבוידו? מה לשינוי קוידש? מה זה שינוי קוידש? שחת עולה לשם חתוס, חת לשם מוילו וכו'. שכן פסולו בגופו, וישנו בארבע אבוידו, יסלו של הגמורה. אז זה כן נקרא אבוידו או לא אבוידו? זה לאו אבוידו. מה זה ארבע אבוידו? שחיתו, אוילוכו, קבולה, אוילוכו וזריקה. זה ארבע אבוידו, זה נקרא אבוידו. זה אני אומר. שחית אליו אבוידו, שמו טוב, זה לגבי הדין מצד האויבד, כי שחיתו קשרו בזר. אז לא צריכים כהן. אבל מצד אבוידו סקורבון, איפה זה כתוב? בתשע שונים. מה כותב בתשע שונים בלמטס? תשמע, שחית אליו אבוידו, אבל זה יותר מהגרולה, כי הרי פיגול פוסל, ושלא ילשמו פוסל בשחית, למשל בכמה מקומות, בחטוס ובפסח, יש פסוקים, השחית עצמה שלא יתמפסו לה, כן? ופיגול, ועוד דברים. אז מה כתוב בתיאור ששואלים? שלהגיד, אתה לא יכול להגיד סתם שחית אליו אבוידו סער, זה גורניש. זה גורניש מצד האויבד, אבל לא מצד הקורבן. מצד הקורבן זה אבוידו, זה דלת אבוידויס. לכן אני אומר, גם בהוילוכה, תראו, יש פה, הגמרא אומרת פה בזבוכים דף דלת, הגמרא אומרת, זה בקשיש, הגמרא אומרת, ואומר, והקריב הכהן המזבחו, והקריבו זה קבולו, אומרת הגמרא, ואומר מר, זה הוילוכס איבורים לכבש, והתניו והקריבו זה קבולס אדם, מה אתה אומר שהקריבו זה הוילוכה? כתוב והקריבו זה קבולס אדם, אומרת הגמרא, ואפיק רחמונה בלושן הוילוכו, לממרו דה הוילוכו לא יטיף כמכלל קבולה, הוילוכו נכלל בקבולה. באה שיטה המקובצת פה בזבוכים דף דלת אויס זין, רק רגע אני אקרא לכם, ואוילוכוי ואפקי, מה כתוב באפקי? שאוילוכה נכלל בלושן קבולה, אומר השיטה, תשמעו, ואפקי רחמונה בלושן הוילוכו, לממרו פירוש לושן הוילוכוי כמו שמוכיח מקרו דלהיקרי בכהן עשה כל המזבחו, ואמסו דל כוחו זו קבול הסדם כדי פירשנו, ואף כרחמונה בלושן הוילוכו, כלו אמר, למה אף כרחמונה בלושן הוילוכו, כיוון שהוא קבולו, לממרה דלוי תפקה וכו'. ויש לאקשו יסנה לב זריקו משחיתו וקבולו והוילוכו, ולשתוק מזריקו, דמי פחד שכן טעונו צופוין, מה תגיד שזריקה צריכה צופוין? הוילוכו לא יבא את צופוין. יש פה שיטה מקובצת שאומר, שגם שהגמרא אומרת שהוילוכו לא ינפקה מכלל קבולה, זה נכלל בכלל קבולה, צופן לא צריך. יש תוספות, איפה התוספות הזה? ביומה. יש תוספות ביומה, רק דקה, דקה אחת. רבו, תשמעו, תשמעו, אני צריך לגמור. בדף מבי סמוד א', אה, אתה מה זה? תויסוס ביומה, מבי סמוד א', דומה סכל שחיתה. רבינו שמשון אומר פה באמצע תוספות ככה, הרש. ורבינו שמשון מפורש לאו אבוידו, לגבי קבולו באינן שהמקבל יעמוד בפנים, ובשחיתה עם עומד והוי שיתיודו לפנים ושוחת כושר, כי דרשינו בפרק כל הפסולים בין הבקר לבני השם, והוא בעצמו יקשו לשיר ונתרים נדמיין. תוספות אומרים ששחיתה הוא לא צריך ויסטוס לעמוד בצופן, אפילו עומד בחוץ והכניס את היד שלו פנימה, גם קשר. קבולה לא, הוא צריך לעמוד בפנים. הוילוכו? לא. מה הפשט פה? ואני אומר, יש דין של אבוידו סקורבן ויש דין של האויבד. אז אני אומר, שחיתה מצד האויבד זה לאו אבוידו. אבל מצד, לכן, אפילו הוא עומד בחוץ והכניס את היד, כושר. אבל פיגול יש. שלא ירשמו יש. למה? כי מצד האבוידו סקורבן זה כן אבוידו. אז לכן יש פסולים. כמו בפסול יויצה. יש פסול יויצה בשחיתה. אוקיי, בא זכר יצחק ובריסקי רוב, אומרים שתי לימודים. יש מושג של פסול יויצה, אחרי שחיתה, לפני קבולה. זה גמרא בזבוכים דף חובור, עמוד בייס. מה עבור? זה מה שהזכרתי קודם. כי מצד אבוידס הקורבן יש. רבו ישראל, אותו דבר אני אומר בפורה אדומה. פורה אדומה יש לה גם שני דינים. יש דין חטוס קריה רחמונו, ויש דין שדבר שנעשה בפורו צריך כהן. אתה יודע למה? כמו מרוס נגויים.
זה לאו אבוידו, וצריכים כהן. אז גם פה, רק השאלה, אם מרוס נגויים צריך ביג דה כהונה. תוספות אומרים, תוספות ישנים, תראו איך שהכל מסתדר. שאלנו החזון איש, מה שאלנו? רק רגע, תשמע טוב. שאל החזון איש, בואו נעשה הבדל. שאל החזון איש, סגן. סגן זה סרורו. זוגיך, בלי אויסו, אז אני אומר ככה. היה הווה מיני שצריך בפורו דווקא סגן, למה? אדרבה, מצד דין סרורה. איזה סרורה? כי זה כמו מרז נגויים. מי יכול לפסוק על נגויים? רק כהן. אז גם בפור אדומה יש דין כזה של... מצד האויבד. מצד האויבד. היה מקום. צריך אויסו ולא אוביה איסטוס. לא. אז החזון איש אפשר גם להביא. יכול להיות שזה מונח בלשון של החזון איש. שחזון איש טוען שהיה מינוי וחסר רק חינוך. אז הייתי חושב שיהיה סגן. אבל למה? אז אני מוסיף עוד קווץ. אתה יודע למה? כי זה דין של סרורה. בהבה מיני. אז היה מקום לומר, אז אחים אויסו. מה שאל הגבור השרי? חוקו חוקו. אז נגיד, צריכים הרי לביג דלובון, כמו שתוספות ישנים אומר. אז אני שאלתי הרי שאלה, מאיפה הם לוקחים שצריכים בגודים בשחיטה של פורו? זו יחיו. יש דין של אבויד הסקורבון, בחפצו של חטוס קרי רחמונו, בחפצו של הבהימו זה קורבון. חטוס קרי רחמונו. אתם יודעים, מה הדין בשוחת פורו אדומו לשם חולין? הרי בקודשי מה הדין לשם חולין? יש גמרא בזבוח עם מבוב, יש גמרא בזבוח עם דף ג', יש חיים מייזר. יש, אני יכול להגיד לכם איזה שיעור שלם, אבל אני לא רוצה להיכנס פה לכל יום. יש רשי בחולין, תצטטו אותי, רשי בחולין י"ג עמוד א', ויש על זה אור שמח במקבועס, אני זוכר, פרק א', אור שמח מביא את הרשי הזה, שכל הקודשים צריכים לשם חולין פוסול. זה חידוש ברשי חולין י"ג עמוד א'. אבל מה הדין בפור האדומה? יש רבינו גרשום בחולין פי א' עמוד בייס למטה, חולין פי א' עמוד בייס, פסולו. למה? חטוס קרי רחמונה. אז אני אומר, ביג דה כהונה צריכים, למה? מצד שזה חטוס קרי רחמונה, מצד אבוידס הקורבן, מצד האויבד, אז אני אומר ככה, אפילו למאן דאמר שאומר שחית אליו אבוידו, אז גם בפורו שחית אליו אבוידו. אז מצד האויבד היה מספיק זר באמת. אתה יודע למה? מאן דאמר אומר שזר פסול? כי זה כמו מרז נגויים. מרז נגויים זה גם לא אבוידו. אבל יש דין שצריכים כהונו, אז גם בפור אדום צריכים. וזה מועיל לי, לכן החוקו חוקו שאתה אומר, תלמד גם לכהן גודל, שאל הגבור השרי, תלמד, אתה צריך את החוקו חוקו לדעת גודל, אז ממני תלמד גם לכהן גודל, לא, היות וזה היה לאלוזור, ואלוזור הוא סגן, וסגן זה כמו כהן הדיאט, אז תמיד יהיה מספיק בכהן הדיאט למען דומר הזה, כמו שרבידו מכשיר בכהן הדיאט. לא צריך דווקא ללמוד. למה אני כן לומד על ביג דה כהונה? למה ביג דה כהונה כן? כי יש דין אויבד ויש דין של קורבן. בחפץ הזה חטוס קרי רחמונה. גם השאלה של השגסר שאלנו, מה הייתה עוד קושיה של הגבור השרי? היה עוד קושיה של הגבור השרי. ברוב עצים מורים את היה. היה עוד קושיה של הגבור השרי שהוא שאל... א' הוא שאל מחוקו, רק, מה אתה אומר? מה? תגיד, עד הרבה? כן, הוא לא, זה הוא שאל מחוקו, זה אמרנו. שמה? לא, הוא שאל, אין גזר ושוב על המחצה, זה אמרנו שאפשר להבין שיש דין אויבד ודין אבוידו, אבל הוא שאל גם, מילתא דאזבא קל וחומר, אבל אם צריכים בין כל להגיע לגזר ושוב, אז במילתא דאזבא ושוב לא מצאים דבא אקרו. אבל פי שהזכרתי שיש רן בנדור עם דו ג' וכו' וכו'. אבל אם כן, אני אומר, בפור אדומה זה כמו בכל הקודשים. כמו בשחיטה שאמרנו, שזה מה שכתוב לאו אבוידו, זה רק מדין האויבד. אבל מצד האבויד הסקורבן זה כן, והראיה של כל הפסולים. ואיפה המקור לזה? טויס ושונים, יומל המטס, שמסביר ששחיטה אומר לאו אבוידו, אבל יש פסול שלו לשמו, ויש פסול של פיגול, ויש פסול כל הפסולים. על הפסט שמצד החפצה של הקורבן זה כן, אז גם בפור אדומה, מצד החפצה זה חטוס קרי רחמונה, מצד האויבד היה מספיק זר. אתה יודע למה בכל אופן צריך כהן? כי כמו מרז נגויים. אז זה דין מיוחד, אז זה פרשה מיוחדת. אז מה שצריכים ביג דה כהונו בפור האדומה זה לא מצד דין אבוידו. זה פרשה מיוחדת שצריך ביג דה כהונו בפור האדומה, כמו במרז נגויים. עכשיו השאלה רק מרז נגויים מה האמת? צריך ביג דה כהונו או לא? אז בזה דרך אגב כתבתי תשובה שלמה בספר שלי בליקוטים סימן חוב ד' ארוחה. אני מביא שם שיש סתירה במארי כהן,
פעם אחת בהקדמה שלו, יש הרי חומר בקוידש ויש מרי כהן. אז מרי כהן בן הגויים בסימן א' או יסיוד ד' אם אני לא טועה. אפשר להסתכל בספר שלי בליקוט עם סימן חוב ד', תשובה שלמה. שם הוא כותב שלא צריך ביג דיקוני. בחומר בקוידש בהקדמה שלו על קודשים הוא כותב שכן צריך ביג דיקוני. מה זה איפה היה? מה אתה שואל אותי שאלות? איפה היה? הביאו מתחת אדמה, צריך או לא צריך, זה השאלה, מה אתה בא איתי, מאיפה הביאו, מה אתה מדבר? אז בצריך בזמינו צריך בדיקונה, אם הוא בודק בתוך בזמינו צריך כיונה בעזורת, צריך או לא צריך, אז פעם אחד הוא אומר שלא, פעם אחד הוא אומר שכן, מה אתה מתפקר? בתוך בית המקדש! רואה בית, הוא רואה בית. איזה בית, מביא לו בגד, אני מדבר על בגדי כהונה, מה, מביאים בבגדים על נגויים, מה אתה שואל? אני אומר לך דברים מפורשים, אתה חולק אותי? על מה אתה חולק אותי? אני אומר לך מה שכתוב. הוא רואה לי בגדי כהונה. טוב, אוקיי. אני לא מדבר על זה, אני מדבר בתוך בית המקדש. אז הוא דן, יש תשובס בית יצחק, טוב, תסתכל בבר סורים שבחוב ד' לפני 30 שנה כתבת התשובה הזאת, אתה מתווכח איתי? מה אתה מתווכח? תסתכל בספר שלי בליקוטים, אני מביא, הנציב אומר שלא צריך, והרבי זלמן מלצר בהלכות תמיד עם מוסוף עם פריבז אומר שכן צריך, הגנצה מערוך על העניין, אם צריך בריאס לגוי בגדי כהונה, תשמע חביבי, אני אומר לך דברים מפורשים, אני אמר לך, תסתכל בבר סורים, ליקוטים שבחוב ד', תשובה שלמה, של ארבע דפים על כל הנושא הזה, סתירה בבית יצחק, פעם הוא חוזר בו, יש תשובה באור החיים, שבחוב ז', ביורדי יקוף י' א', אם אני טועה, ועוד פעם תשובה באור החיים, י' ג', אני מביא בית יצחק, נציב, ומה שאתם לא רוצים. מסקנת הדברים, היסוד שאמרנו, כתוב בתשע שונים ביום מלמטס, וזה מתיישבים הקושיות גם של החזון איש וגם של הגבור השרי. וורד קצר. צריך לקום מוקדם. כתוב בפרשה של חוקס, אני גומר, כתוב ולא קחו רוידוס, ולא קח איזוב רק רגע שמתם לב, תמיד בפרשה כתוב, והאויס, והסוי רפויסו, חבס גודו במים ורבסור במים וטוב עד הערב, ואוסף איש תואר אס אי פרפורו, אס אי פרפורו, פעם אחת, ויניח בחוץ, וחיבס האויס, פסוק י' אס אי פרפורו אס בגודו, וטוב עד הערב, אוקיי? אחר כתוב, ולא חול התומם מאפר שריף הספור, יאר את הרב רבי יוחנן, צווי מול איפר ונצומסוף אופור, דוסי איפר או באופור, פשט, זה איפר או אפר, זה שתי דברים נפרדים, יש מרר בחולין, בחולין, פי חס עמוד בייס, עומר רובה, בזכות שעומר אברום, ואנוכי אופור ואיפר, זוכו בונוב לשתי מצוויז, איפר פורו ואפר סויטו. איפר פורו, אז יש שתי דברים. ופה רואים שהתורה כותבת פעמיים איפר, ובסוף כותבים ולא קחו לתומם מאפר שריפס אחתוס. אז זה איפר או אופר? אמרתי ככה, יש בניין אריאל של רב שאול אמסטרדם, שהיורצת שלו בחץ תמוס דרך אגב. רב שאול אמסטרדם בבניין אריאל אומר דובר רמז נפלא מאויד. הוא אומר, הגמרא אומרת בראש השונה חוף א' עמוד בייס, ראש השונה חוף א' עמוד בייס, אומרת הגמרא, כתוב בקהלת י"ב, בסוף קהלת, ביקש קהלס למצוא דברי חיפץ, אז כתוב וקוסוב יוישר דברי אמס, הרש"י אומר ביקש קהלס למצוא דברי חפץ, הלוך למוישה מסיני, כך אומר רש"י בראש השונה חוף א' עמוד בייס. כתוב, יצתה בת קול ואמרה לו, וקוסוב יוישר דברי אמס, לשלומי המלך. מה הפשט? הרי מוישה רבנו כתוב במדרש, לכו אני מגל את תמו של פורו, אבל להם, להם זה חוק, להם אני אומר. אף פי שרמוישה הדרשן אומר שתבוא אימו ותקנח צועז בנו, יש כזה איזה הסבר, אז דנים גם כן, אם זה חוק, אז יש כן הסבר, אבל כל פנים, בעיקרו זה חוק, כידוע, אבל לכו אני מגלה.
בא שלוימי המלך וגם רצה, אבל שלוימי... אבל שלוימי אמר, איך כמו וירחוי כמו ממני, אבל ביקש שלוימו דברי חפץ, הוא רצה ויסטוס להיות כמוישה, אז כתוב במדרש, שהוא רצה להיות כמוישה להבין את תמו שלו, אז כתבו לו, יצא בת קול, וכוסו ויושר דברי אמס, מה אפשרת ווזיל? אז הוא אומר רב שאול אמסטרדם, גוואלדיק, בבניין אריאל, כתוב, ולא קחו לתומה מאפר שריפס החטוס. אז, ולא קחו זה ווב, זה רק וב החיבור. היה, לתומה זה למד, מאפר זה מן, שריפו זה שין, הפור, החטוס זה היי, זה למוישה. ראשי טייבס למוישה. אבל זה גם ראשי טייבס שלוימה, שין למד ממי, אבל שלוימה זה לא ביושר, למוישה זה ביושר. ביקש קהלס למצוא דברי חפץ, הוא רצה גם להגיע לדרגה של מויש רבינו, לדעת את טעמה של... אז יצא בת קובע אמרה לו, ארצי, נכון שמרומז בלטומה מאפר שריפה זכת או שלוי מוי, הנה שריפה שין ולטומה למד ומאפר מם ואחת עושה, אבל זה לא ביושר. מה שאין כלי מויש זה, זה, זה ממש ביושר, וכוסר יושר דברי אמס. ככה אומר... רבי יום, רב שאול אמסטרדם, בבניין אריאל. הרמז, פשט בגמרא בראש השונה, חוף א' עמוד בייס. אז אמרתי, יש וורד של חיים סויפר. חיים סויפר היה המחנה חיים, לא מזמן היה היורצה שלו, גן הגוינים, קראו לו דאונגר של רב חיים. יש לו ספר שער החיים על התוירו, בפרשת זוויירו אני זוכר, איפה שכתוב, שאברום אבינו אומר, לקדוש ברוך הוא ואנוכי עופר ואפר, מדבר על סדום שם, בגמרא בחול, אז הוא אומר, מה נפקמיני בין אפר לאפר? הוא אומר, אפר אפשר לגבל במים. אפר הוא כל גרגיר בנפרד, אבל כשאתה עושה אותו ויש אז עם מים, אתה מגבל אותו. אפר לא מועיל גיבול, אתה יכול לזרוק כמה מים שזה, שזה זה מתמסמס, זה לא יכול להתגבל, זה לא יכול להתאחד אפר. אז אומר רב חיים סויפר, צדיקים אמיתיים יודעים את מי לקרב ולעשות אחדות, ואת מי לרחק, תרשויים. אין שולם לרשויים, אומר השם. קצת כנועס, אבל זה בבורות הוא אומר ככה. אצל אברום אבינו כתוב, אחויס לא נוקטנו, זה אברום אבינו, כתוב במדרש שיר השירים. מדרש שיר השירים פרק חס. אחויס לא נוקטנו, זה אברום שאיכויס כל האוילום כולוי. חיבר. מצד שני כתוב במדרש, אברום הוא עברי, שכל האוילום בעבר זה, והוא בעבר אחר. אין ייחוד. אז אברום הוא אופר ואיפר, אומר רב חיים סויפר. הוא מצד אחד אפר שיכול לגבל, יכול לחבר בין אנשים, ויש התחברות, כמו שאפר מתחבר. מצד שני הוא איפר, שזה לא בר גיבול, אלא מה? לרחק אותם. כמו שרואים שכל האוילום בעבר זה, והוא בעבר אחר. זה הנויכי אופר ואיפר. אמרתי בשבת האחרונה, ואני חושב זה אמס להמיטוי, הגמרא אומרת בו בבסרה דף ט"ז איוב, גמרא בבו בבסרה ט"ז עמוד א', איוב חירף בשעורו ובשעורו הישיבו. אומר רש"י בשעורו, כתוב בגמרא עם סמך, אומר רש"י בשעורו, בשעורו עם שין, כדי לקמון. מה כתוב? אמר לו הקדוש ברוך הוא, איוב אמר לקדוש ברוך הוא, מה אתה עושה לי כאלה צרות? אולי החלפת בין אויב לאיוב? נחלף לך בין איוב לאויב, אומר לו הקדוש ברוך הוא, בשעורו ישיבו הזה, בשעורו, בורסי שערויס ונימין, וכל שעורו יש לה גומו שלו, ולא החלפתי בין גומו לגומו, אני לא מחליף. כתוב במרשו שם שזה רק בשערות הראש, שערות הגוף יש שני שערות בתוך גומה אחת, יכול להתחבר גם גומה אחרת, אבל בראש אין דבר כזה. כל שערה גומה, זה עומד אחד לשני, וכל אחד אין מלכוס דוגז מחבר אותו. אז אני לא מחליף בין נימו לנימו, בין גומו לגומו. אז אתה תגיד לי שאני מחליף בין איוב לאויב? ככה כתוב בגמרא בבא. מה הפשט? אז ראיתי וורט נפלא, שהוורט הוא ככה. למה כל הוורט הוא שיש קינו וסינו וטייבו וכל המחלוקת בין אודום לחבר והכל? זה בגלל שהוא לא מפרגן לשני, יש לשני את זה, זה שאני גם רוצה את זה. קינו וטייבו וכל מוצאים שעוד מן האוילו. אבל אם אדם היה יודע מה שחזל אומרים, שאין מלכות נוגעת בחברתה כמלוא ינימו, מה זה כמלוא ינימו?
כמו בשערות הראש, שלא החלפתי בין גומה לגומו, שכל אחד יש לו את היונק, וכתוב עוד יותר, שאם זה יונק משתיים, אז מגיע שיק חולו אילו, וחושך, וגם זה גמרה שם בבסרי. אז לא החלפתי, כי אם לא היה נימו, אז היה הכל בסדר. יוצא שמשערות הראש, מהשערות, אפשר לברר את העניין הזה של שולוים, של שולוים. קורח, מה מספר את הגמרה בסנהדרין, בקורח? כתוב שם שאוין בן פלט אשתו הצילתו. מה היא עשתה? היא ישבה בפסח ביסו וסוסרו אסאורו. אז הם היו צדיקים. האש אס איש, מתגילו ראש, הם לא עוברים שם. מחלוי כסכן, נגד מוישה, נגד תורוסוי, כופרים, רשויים, לא ירווה אויוהם, אבל צדיקים, גילו ראש. אבל מה זה הרמז של סוסרו אסאורו? זה יכול להיות הרמז פה בסוסרו אסאורו, שהיא רצתה להראות, מהשערות רואים את היסוד של שולוים, וכוירח עושה מחלוי כס. בכלל ישראל. ואתם יודעים למה? כי אחסם ספר כותב בספר שלו, בחמישה קרוכים, בהתחלת פרשס קוירח, פלא אני על הצדיקים, ככה הוא כותב, מתפלא אני על הצדיקים, בני לוי, שקורו לבנם קוירח, על שם אלופוי של איסוב, קוירח. מה? הגמרא אומרת ביום מלמדך, שרשויים לא ימאסקה בשמיו, לא משתמשים בשם של ראשו. ותראה מה שעלתה לו, אומר אחסם סויפר, תראה, גבורנה, אויכר ישראל. זאת אומרת, אתה יודע למה? כי הוא היה בן ייצור, בן כהס, בן לוי, חוט המשול שלו היא נותק, אבל היות וקראו לו קורח, אז זה השם שלו. אז הוא אומר, וייקח קוירח, ועושה אותי מבגנומן, מה לקח אותו? קוירח, דנומן קוירח, שקראו לו קוירח. ומה הוא עשה? שעושה קורחו בו אילום. מה זה קורחו? סרוס רוישוי, זה אני מוסיף. סרוס רוישוי. נגד שולוים, ונגד מי הולך? נגד אהרן הכהן, שהוא רואה אלף שולוים ואלף שולוים, שם הוא עושה את כל הבלגן. ואון בן פלט, סוסרו סאורו, עיר הזה, גם בסויטו, וגילו אסרוישו, גם ובסויטו יש עניין של שולוים. מה השולוים? שהקדוש ברוך הוא מסכים למחות את שמו, לעשות שולוים בין איש לאישתוי. זה הכל בגיל של סאורו, זה היסוד של שולוים. אז לכן אברום אבינו אומר, אוף אוף איפר, זכה לאיפר פורו ואפר סויטו. כל העניינים האלה, לדעת איפה להתחבר, כמו גיבול, כמו שאומר רב חיים סויפר, גיבול של אבו, ואיפה לא להתחבר, כמו בוויסוס באיפר, שלא מתחבר, לא עוזר שום דבר. אז לכן, וייסטוס, אומר הבניין אריאל, נפלא מאוד, אז אני אומר ככה, זה הסיום. האמת היא שפור האדומו זה איפר, וזה תומה, וזה חוק, וזה מטעם את ההוירים, וזה מטער תמאים. לא עושים ספורו. אבל אם יש איחוד, הממח תשובה, לא כתוב ולא כך, כל הפרשה מדברת בלושן יוחיד, וכל הפרשה איפר, איפר, איפר. אבל איפה שכתוב, ולא קחו לתומה, תמוס מאפר שריפה סחטוס. אז אם יש לא קחו, אם יש איחוד, אם יש אחדוס, שיש להתאחד, שיצאו מהתומו, אז זה אפר, כמו שאפר מתגבר, כמו שאומר חיים ספר, אז מהאיפר של פורו נהיה אפר, זה כמו בסויטו, שהקדוש ברוך הוא מחק את שמו, לעשות שולה בין איש לאיש. חל תעשי נסליח. טוב, הבנת? שמעת? ואיר. מה הולך פה? מה שם?